בפרשת בעלותך אנחנו קוראים, דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה השם את משה. בהתחלת הפרשה, אהרון מצטווה על ידי משה רבנו, אל מול פני המנורה. מה פוש אל מול? אומר רש"י, שישה, שעל ששת הקנים, שלושה מזרחיים פונים למול האמצעי, הפתילות שבהם, וכן שלושת המערבים, ראשי הפתילות, למול האמצעי. ויעש כן אהרון, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, אתם מבינים? רש"י היה קשה. מה כתוב כאן? ויעש כן אהרון, כאשר ציווה השם את משה. מה כאן הציווי הגדול? לקחת את שלושת הנרות, לעטות אותם לאמצע, ושלושת הנרות הפתילות לקראת האמצע, זאת כזאת עבודה קשה? אבל אפילו כשהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון, לך תקבל את פני משה. למרות שאהרון היה יותר מבוגר, ואהרון היה כבר נביא, כמה שנים, הוא המנהיג של ישראל במצרים. אהרון עשה את זה בשמחה, שמחה גדולה, ורעך וצמח בליבו. אז כאן התורה מציינת איזה שבח. אומר רש"י, ויעש כן אהרון להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. כאשר ציווה אותו השם. כאשר ציווה אותו השם. וזה הפירוש, בכל דרכיך דעהו, בכל מה שאתה עושה תתחבר לבורא עולם. וככה מסיים הסבא מקלם את אותו מכתב לחברי ועד המוסר. ומעתה כמה מבואר מה שאנו אומרים תמיד, עשרה אפילו בחורים מתפללים יחד יעשו הכנה ותקנות על זה, כמו כמה מאות מניינים בכנסת של עיר ואם בישראל וילנה. כוונת רש"י שלו שינה פירושו מכל העבודות היותר גדולות, לא היה הפרש אצלו גם זאת, וזה כפתור בפרח. כמו שאת כל עבודת יום הכיפורים וכל הקורבנות הוא עשה בדקדוק עצום, גם את זה הוא עשה בדקדוק עצום. לכן צריכים להחדיר את זה בלב שלנו, רבותיי, בלב שלנו. כי זה הפך מכל האדם, כל האדם. וזה רק על ידי שחושבים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לאט לאט זה מתקבע בלב. לא מחשבותיי, מחשבותיכם, מחשבות השם אחרות לגמרי. שיהיה אדם בודק דברים בעיניים של תורה, ידע מודד דברים בעיניים של בורא עולם, כאשר ציווה אותו השם. אז שהשם יזכנו לדקדק בכל המצוות ולקבל את ההרגשות האמיתיות בכל מעשינו שיהיו לשם שמיים, ונזכה שתהיה עבודתנו רצויה אצל הקדוש ברוך הוא בכל מעשה ומעשה. אמן.